חובה. תגידי לרקדניות. תודה רקדניות. קטע הבא של קבוצת גן חובה, שנקרא ילד דיסקו של המורה נטע. אתם מזכירים למי שיושב בפרחה. אז למה הגננת דינה עד היום אותו מבינה שאיני רצה לפתוח כל הילדים באיתה שהרכבת אמא שאני אוהבת זה לרקוד ממש כמו שהגדולים רוצים ילדים כל כל הילדים רוקדים לא רוצה לישון בשבע, לא רוצה שיעור בצבע רק רוצה לרקוד תמיד כמו שמתחשק ילדים עכשיו קדימה רק תגלו לאמא בואו ונפתח בגן שלנו דיסקוטק ילדים כל אלהם שגם אנחנו יכולים יאללה דיסקו גם אנחנו יכולים לא רוצה להיות לבד יותר נעים לפתוח רדיו או לשים תקליט כמו שאחותי עושה כל החברים יבואו בליכוד שאין כמוהו ילד דיסקו בעולם סיבה ילד דיסקו זה על לרקוד ומדיסקו בואו ונרקוד ביחד כמו שהגדולים אלהם שגם אנחנו יכולים ילד דיסקו ילד דיסקו זה על לרקוד ומדיסקו בואו ונרקוד ביחד כמו שהגדולים אלהם שגם אנחנו יכולים ילד דיסקו גם אנחנו יכולים Oh,